מה זה, נדב, מה אתה מסטרים? באפקס, לא? יאללה, אני נכנס. תגיע. אני עולה. אני הולך. אני הולך. מי שלא קונה, מפסיד. אני הולך. היה פה את הכוונת ולא לקחתי אותה. אני לא יודע איך לקחת, איפה היא. היה שם כוונת 3. היא רחוקה, יאללה, בוא כבר. אל תתקע, אל תתקע על דברים, אל תתקע על דברים. יאללה, בוא. לא, לא טוב להתקע, לא טוב. אם אני לא מוצא את הכוונת, אני לא יודע. נו, בדיוק. אז זה להתקע, אסור להתקע. לא מוצא, לא מוצא. תמצא אחרת. בנסון, בנסון. בוא, אני אביך כפול 2, בוא. אני אביך כפול 2, בוא, בוא. אני תגד אוף וור? נתתי. מצא השקעה. אתה לא אמיתי. כי גנבו לו את המשחק. גנבו לו את המשחק באמצע, אבל זה לא בגלל שהוא. סוניק פרונטירס? מישהו גנב לו. גנבו בערך זה נקרא. כי זה במובן הגיימינג זה גנבו. כי מי גונב באמצע משחק שבן אדם משחק באמצע? כן, תביא את המשחק. תן סיין את המשחק. תן סיין את המשחק. היה מה שהיה. מה היה? מה היה? תספר, תספר מה היה, מה היה? וגם חבר של שון גנב לי משחק גם. בסדר, מה הבאג? סתם אני אומר דברים ישנים. סתם. לא רוצה, לא רוצה כלום, אחי, לא רוצה כלום. לא רוצה ממנו כלום. כלום אני לא רוצה ממנו. הוא סטלן מת, איזה חנות? כן? מה שקרה? על מי אתה מדבר? תומני כזה... תהיו בשקט, תהיו בשקט, חברים. נדב פה במלחמה. We are the best, we can do it. שקט, שקט. איזה גריינד בסון. שקט! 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 שקט, תהיו בשקט. הנה נדבים הלונג בו. אבל למה אין סאונד במשחק? לא, אצל נדב. וואו! וואו, וואו נדב, וואו. כן, לא הבנתי למה. זה כזה... זה אותו סאונד. קאם אפ, קאם אפ. אני בא איתך למעלה. שמתי אחד מהנוקים. He's almost cracked. איפה הם נדב? תתקדם איתנו, בבקשה נדב, אל תהיה אותי. איפה הם נדב? איפה הם? שם, כן. Running away. קרק? לא, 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 לא. יואו, יואו, נדה. היה עוד מישהו, היה עוד מישהו. תעשה זיפ, תעשה זיפ לרחוק. עוד דה. עשה לנו זיפ כבר! אין לי זיפ. אין לי זיפ.
אה, עוד אנשים! אחורה! אה, נייס, שאתה יכול לשים את הדיסקורד, את הסטרים של נדב. בכל מקום. רגע. זה כל. אני לא מבין. אפק, טנגאוט, מוד וידאו. בטר טקסט רדי קאסטום, למה אין לזה גם סאונד? יאללה שפירה, אתה נכנס אלינו? Yeah, we play with now friend joined Discord, so we play another time, man, it was nice to play. אתה שומע את הסטרים של עצמך או משהו? שפירה, כנס אלינו. אני נכנס. אתם 3-3 בלובי. אי אפשר, הנה עשה ליב. ילטיל, כנס שפירה. מה בנגלור עשה לי במסך? שפירה, נותק. זה הכניס ויוצא. אה? אני ברדי או לא, נו? קורא פה. אתה ברדי. סליחה? אני גם המלכתי אותך. המיקרופון שלך היה רועש. היית על 100 אצלי, והמלכתי אותך לאיזה 30-44%. כי המיקרופון שלך רועש. יאללה, אל תתלהב. כי אתה מה אתה זה? אני המלכתי אותך יותר ממה שאתה המלכתי. כן, כי אני רחוק מהמיקרופון. הוא רחוק, כן. תודה. תכס, כן, אתה מבין אותו. יואו, איזה חללית, בנסון, איזה חללית יש לך. הוא עושה סטרון. רגע, מה זה? מה זה? תראה את הספינה. וואי! יואו, איזה סחרחורת, אימא לה. זה לא עושה סחרחורת. כן. זכרחורת, אני משופצרת, זהב. לא, הוא עשה שם סלטות קודם, זהב כזה. יש שדרוגים יותר טובים. ילדים אתם מוכנים? מוכנים? כן! אני לא שומע אתכם! אני שרתי חמים, ראית את זה עם הבוס של אלדן ריינג? ניקולאי! מה זה? ואירן קולם, ואני קולם שולחים ככה. כל דבר הוא שולח לי, גם דברים לא מצחיקים. כן, מצחיק, ידעתי שאתה אבי של היוייב. אוקטיין, עוד מי? נגיד לך. אה, אחר חוצה!
פה. I got some materials for us. Hey. Ah, po. Buster here. Get your game face going. Oh, the bot. Hello, I'm squad. זה פה הם. אז שאו ביחד, דור, איפה אתה? פה עליי, פה עליי, בפנים. פה, פה, בפנים. ראיתי שם מישהו. צריך להגיע לה למעלה. בואו איתי, בואו. בואי איתי, בואי איתי, זיו, בואי איתי, בואי איתי, יש פה לעלות להם למעלה, בואי איתי. בואי איתי, בואי איתי, בואי איתי. הוא חבל. איפה הם? תמצאו אותם מיד! אני רואה שם פת... לא, סגור שם. אפשר לעלות פה? וואלה, כן. אחי, ברח. אני שמעתי אותם פה פעם אחרונה, הם חייבים להיות פה איפשהו. הנה, הנה, הם פתחו שמה. צד שמאל. יש לך כוונת? עליי, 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 עליי. איך? כמעט שבור. את מי אני? למה אני שומע את המשחק שלי מעוד מקום? לא יודע, אני לא מבין איפה אתם. היי! בגדתי, בואי שאתה 105 למטה. אני אומר לך אקשוט 105. אפירה, לא, אל תמות! מה אתה עושה? לא, לא! לכו, תרדו למטה, תרדו למטה, תרדו למטה! היי! וואי! היי, שפירה, אתה חייב להפסיק עם הסנייפר הזה, שפירה! אומייגה, אתה מטורף איתו! מה זה? אתה מטורף איתו! אחי משוגע! שפיר משוגע! אחי משוגע! לא! אחי שפיר משוגע, תקליט את זה, הנה, הקלטתי את זה. איזה שער. לא יודע, כי נדב לא עשה ספקטייט. סתם, הוא היה בנוק. נדב לא היה אמת. נדב לא היה אמת. סתם, סתם. היה בנוק. אבל אהבת את הפגיעות. פאף, פאף! רגע, אני רוצה לראות אם אני יכול לראות את זה עכשיו. אפשר שתעקבו אחריי? יואו. מה? אפשר שתעקבו אחריי? לא. אני עוקב אחריך. אני עשיתי לך עוקב. אני עוקב אחריך. אז איך אני שולח לך... איך אני שולח... תוכנה שני שלא עוקב לי, מי אכפת מהדברים האלו? מי אכפת? תשמע, אני עוקב אחריך, אחרת איך זה המליץ לי לשלוח לך דברים? אז איך זה המליץ לי, צ'ון? איך זה המליץ לי, שון, למי לשלוח? לא, זה כאילו לא, זה אתה ערן, שון? בסדר, אני אעשה לך פועלה, בסדר. בסדר, בסדר, בסדר. אני אוסף פולו לשפירה. אני אעשה פוסטים. כן, האמת שכן. יש סיכוי גדול. אתה בצופים. 50, ואז 63, ואז 140. עזוב, היה גם את שוט לפני זה, זיו. איך באת לזלזל על הסנייפר, אה? באת לזלזל על הסנייפר, זיו. מי זה הגלימה זה, אתה? אתה זה עם הגלימה?
מה קורה לך לראש? מה קורה לך לראש? ואתה ראש מנורה? וואו. איזה ראש מנורה. אני לא אומר לך הגדרות אחרות של וידאו, רק 720. אי אפשר פחות? מה זה? החלפת מצלמה? יש לך מצלמה נראית מקצועית. נייס. כן, לא, אבל היא מצלמה. היא יותר טובה ממה שהיה קודם. לא, זה גם בפרצוף שלך כזה, זה כזה, אתה יודע. זה כזה נראה מוזר. פה זה בזווית, זה כזה יותר סטרימרי כזה. חתיך, חתיך. עוד מזב, יאללה. אתה צריך גם הנדקאם עכשיו. צריך הנדקאם. סבסה זה להיות נכה. סבסה זה להיות נכה מודרני, אחי. שפירה קפוץ, שפירה קפוץ. שפירה קפוץ. פה מאחורה, פה מאחורה. הם הולכים מאחורה. גם באים מקדימה. בוא נמצא ששפירה סימן. הם כאילו נפתו פה, אבל לא לקחו את הפצועות. אוי, הוא אחד, אחי. פירנו, אתה רציני? הייתי עם P-20-20 בהתחלה. אני תקוע. ראיינתי אותם עם הארניין. אין לי כדורים אבל. אין לי כדורים, נגמר לי הכדורים. פה הסקוואד הבא. תביא לי לייט, תביא לי קצת לייט. אין לי כלום, אין לי נשק אבל. איי! תביאו לי לייט. תביאו לי 20 כדור, משהו. בוא אליו, שפירה, מה אתה עושה? לא רוצה קר. בוא איתי, למה אתם שם? אולי, ברוך השם. בוא לזיו. מישהו בא אלינו? לא, גם מהצד של זה. שבו? בוא לנדר. כמעט מת, 140. איפה החברים שלי? יש פה אוקטן עליי אחר, לא קשור בכלל. אבל רגע, מאיפה אני שומע עוד פעם את הסטייפ? 143. איפה החברים שלי? חברים לקבוצה. אבל אתה סתם אחי, טוב, בסדר, נו. למה שאני מספר לכם שיש עלינו סנדוויץ', הבחירה הנכונה היא להמשיך להילחם? אתה מבין? איך זה ההחלטה? כדי לאכול את הסנדוויץ', לאכול אותו. כנסו בהם בכל הכוח. כנסו בהם בכל הכוח ואל תפחדו, אל תפחדו. הכי טוב זה לא לפחד. לא. הסטרים שלך על מיוט אצלי, אז כאילו, אני לא יודע. אני צריך לשים לב ש... EA, EA, EA,
1 2 1 2. Introducing your champion. I was the mic was off. I don't know, I need to hook it hook it every time in OBS. אין, האינטרנט קורס. ננסה לראות את הסטרים שלך והאינטרנט שלי קורס. לא, אתה לא יכול גם לשחק וגם לראות את הסטרים שלי בטלפון. We are the best. למה בטלפון? And we can do it. אם שפירה יפסיק לראות עם הסנייפר כל רגע. מה, סתום את הפה, אני פוגע, אנחנו שרמו אותה. אם שפירה יפסיק עם הסנייפר. וואי, אין לי נשק בכלל. יש לי אלטרנטור עם 20 כדור. החלון שלי פתוח כמה. אין לי נשק, אין לי נשק. זה 80. יש לי פי 20. כאילו, 70% בגוף. 80. לייטנינג! בכל הכוח! הם פה על ידינו, יאללה! פקעתי ב-18, 16. בוא נברח מפה. יש פה אבוק. תביא לי את זה. איזה ארנן או משהו. בוא בוא אליי, בוא אליי. בוא אליי, בוא אליי. זה אס קלאס פור שור, אני יכול פיל את. אתה הולך לנצח של הסנדוויץ'. לא, זה לא. שבור פה. היי, מה אתה חושב? מה, אנחנו נולדנו אתמול. קיל דם! הופה, זהר, זהר, אל נדב, אל נדב. מישהו בא. אוקטן הליין. אחד HP. ברח לך. איי איי. מת. אחד מת. פליז גוד, גיב מי דה אנס קלאס. מכירים פה. דו אדר סטאפ אין דה גיים. קאנט דן ויד דיס שיט. רגע, אני לא שומע כלום, יש פה כל כך הרבה רעש. אין, כל הזמן הוא לא איתנו. כל הזמן הולך למקום אחר. בוא כבר לפה. תגיד, גזור, אני לא מבין אותך. בוא כבר לפה! יש פה לוט! גופה עם לוט. איפה כל שאר האנשים? בסוואפ. לא יודע, אחד פה מת. עוד שנייה חוזרים, יש קוואט שברח ימינה. להתרפא. קח פיניקס. הוא קצת סירי לזה. אה, לא, תעשה סוואפ. למה אתה עושה סוואפ? יש לך לבן. בטלן, אה? למה אני שומע את המשחק שלי מהם פשוט? בדיסקורד, בדיסקורד אתה שומע. או בדיסקורד, או בסטרים שלי, או... זהו, זהו. בוא לדרום! פליז גיים, גיב מי אס קלאס. אס, אני רוצה אס. סי. הנה הרעים אגב. בוא בוא אלינו, אנחנו לא לעזרעים אותך. אני איתכם. איפה הרעים? היי מאחורה, הבן שרמו אותה. איך אתה מדבר עלו עלי בסטרים? בסטרים בגמרי. אה, עוד אחד, נו, כמה הם באים כולם עליי? מה עושים, דור? מה התוכנית? תברחו מפה! לברוח? כן, עזוב אותך? לא, בוא נתאבד על זה.
קפוץ אליי, תפירה, קפוץ אליי. עם הקיר שלך, קפוץ אליי. תסתתר בדיוק איפה שאני, בדיוק איפה שאני. יאללה, תחיה. You know the theory about Shrezing the Dead? הם באים, הם באים! Only when I check it, actually... רגע, שפירה, איזה תקף? When I check it, לא, לא. It becomes the class. לא בואים אליכם. תעשה לנו זיפ, תעשה לנו זיפ. אדם? הוא לא עושה לנו זיפ. בוא בוא נברח. בוא אחורה. איי... מקום ההוא. תודה, שפירה. בכיף, אח שלי. זה אח יקר ואני לא אנטוש אותך. איזה אח. איזה כיף לשמוע. קח, איפה אתה? קח, בוא ננקום בהם. בוא ננקום בהם, הגיע הזמן. נייס. הגיע הזמן לסיין אותם, יאללה. הלו. מתיינים אותם? חוזרים? הגיע הזמן לעשות איתם סקס. או, הם פה! הם פה עליי! אני בא אליך. אחד, אכל מראש. ברח? So boring, man. Dying. אני מת. היי! תראה מה עשו לי! הלפ! היי! What the fuck? אתה פאק, תבין אותי. אמרת, זה היה על... קאוט לעזאזל. יש לכם את זה, אתם הכי טובים, באים אליכם מאחור, תזהרו. הלפ! יש לכם את זה. וואו. אוקיי, ברו. וואט? עוד אחד. הכי טובים. שיט. כל הכבוד יאחים, כל הכבוד. הולי שיט. איזה בלגן. היה שחיטה. This game is so boring. Fucking spawn. Yes! S-Class! S-Class! No way! No fucking way! זה מה שרצית? Yes! וואו! נייס! Give me! Give me this freaking ship offer. S-Class. שון, תעשה בדיסקורד. שון, תעשה בדיסקורד. גם אני... הטוויץ' לא עובד לי טוב, אבל הדיסקורד עובד לי חלק משום מה. תראה לי בדיסקורד, שונה, לא רואה. קליי. אוף, אוף. I'm done, bro, I'm done with this fucking stupid grind. I'm done. Let me look. Oh my god. Let me S class. So pretty. So pretty and green. Ooh. Oh man. וואו, אחי. So good. עולה. Let's see what I get here. Let's see what I have. Where do I go? Here, right? Here. Let's see what I have on the ship. You know what? אני צפית בדיסקורד, נתי, זה סייב. Backwards. Oh my god, okay. Bye, my life. Where the... Where the... Oh, what the... Oh, tell him Gehenom, tell him Gehenom. What? What, he's not meta. Where's the... Oh, a lifeline. Go, go, go.
רק למטה. זה עושה לי סוואפ. נייס, I have gravity balls. תמש בי. I need some caramel, give me some caramel. No. I'm probably gonna move these things. Wait, I had HP, נשבע. הרגנו אשכרה את כולם, יו, אחי, אתה יודע כמה דמות שעשיתי שם? Pretty cool to have. וואו. That's it? יו, 220. I only got gravity balls? And this thing? למה לא יצא לי ללובי, נו? Oh, I got... cute animal also. וואו, מה זה המפלצת הזאת? זה מה שקיבלתי בחללית, יש כמה דברים שאתה מקבל. האמת שיצא לי די גרוע, אין פה כלום כמעט. אבל בוא ננסה רגע לבנות, אם אני יכול אולי לבנות פליט קומנד רום. זה לא עושה לי ליב פר... ליב... רוצה לבנות משהו אחר. יו. קולטיביישן צ'רמבר, את זה אני רוצה לבנות. יו, מה, אתה לא איתנו ב... כן, זה דף... זה... Let's build. Let's build this. Feces. I need some fucking... space poo. שון, שון, אתה יכול לעשות סטרים בדיסקורד, בבקשה? But I want a fleet command. Training station. Can I have... זה הבנתי, אתה לא יכול במחשב בטוויץ' להיכנס ולראות את הסטרים? לא, זה לא עובד טוב. אינטרנט של הטלפון פח, אבל משום מה בדיסקורד זה עובד טוב, כי זה הדיסקורד באיכות פח בגלל זה, כי באיכות 720. Let's put number 2 and 3 also. אז תצפה אתה ב... רק 720. בסדר, לא חשוב, רציתי לראות את האסטיר, אבל הוא לא רוצה שאני... אני אראה לך שנייה. וואו, מטורף, אחי, מטורף, מטורף, אימא לאיזה, וואו, איזה דבר כזה. אתה לא יודע, יש סיבות, חייזרים וכאלה. שיינה. זה דיסקוטק, כאילו. יכול להיות היה לי אסטיר ולא ידעתי בכלל, כאילו בדקתי איזה טיפה שאני. What else can I build here? Call the vision champ. Yeah, that's enough for now, I think. I want a refiner also on my ship. But that's good enough for now. אוקיי, תנו לי צ'יימר טייטל חדש עכשיו.